אולי הוא באמת לא קיים. וגם לכן אין תשובה. איך תקרא תשובה לשאלה שלא קיימת? כן, אבל הסיפור נגמר נכון לאותו רגע. ואז עוד פעם על השאלה, ועוד פעם חוזר לענף התפיסות, ועוד פעם על השאלה, וכאילו זה כמו מין... עד שזה נכנס לך כתפיסת עולם, עד שזה נכנס לך כחוויה. קוראים לזה רצון השור. אוקיי. מה זאת אומרת? את רוצה לאכול, ואז יש לך מחשבה שאומרת לך, זה אחד, ואז יש מחשבה שאומרת לך, תאמיני שזה לא אחד, ושניהם קיימים. רגע, אבל בוא נתקדם על הסיפור של השאלות והתשובות. לפני השאלה שלך, כאן כבר התקדמת בסיפור. השאלה היא בעוצמה שהגעת להבנה שאין שאלה. וגם אחר כך יש לך תחלופות, אבל בעוצמה זה נשאר איתך. אנשים הוא, החוויה שאומרת שאין שום שאלה היא כל כך עוצמתית, עד כדי כך שגם כשאת שואלת שאלה, את לא באמת שואלת אותה. עכשיו, איך מגיעים לאין שאלה? עכשיו, איך מגיעים לאין שום שאלה? על ידי שבודקים האם מחויב שיש שאלה. לא. תעצור, תנשום עמוק. אני רוצה להסביר. כל שאלה שניקח, בודקים את ההנחות יסוד שלה. אם ההנחות יסוד שלה לא נכונות, אין שאלה. אם ההנחות יסוד נכונות, יש שאלה. עכשיו, רגע, זאת אומרת, האם מחויב שבאמת המידע שעליו אני שואל את השאלה, האם מחויב שהוא נכון? אתה לא יודע. אז אם אתה לא יודע אם ההנחות יסוד שלך נכונות או לא, אז אין לך שאלה. איך תשאל אם אתה לא יודע אם זה נכון? ולמה בכל זאת יש לי שאלה? כי אתה הופך את ה... אפשרי למחויב. אתה מניח הנחת יסוד כלשהי, אחרי שאתה מניח את ההנחה הזאת וגם הופך אותה למחויבת, אתה אומר, מה זאת אומרת? זאת האמת. אם זאת האמת, יש לך שאלה? ואם אני באיזשהו מקום מבין את מה שאתה אומר ועדיין יש לי חוסר נחת? זה אומר שעוד לא הבנת אותי עד הסוף. זה אומר שכמה שהבנת אותי יש לך נחת, וכמה שלא הבנת אותי אין לך נחת. בדיוק, מדע מדויק. אתה רוצה לדעת כמה הבנת אותי? לבדוק כמה נחת יש לך. גם את זה הדרך לדעת. רגע, מה הבנתם? נסביר עוד פעם. נגיד שיש לך התלבטות. לעבור דירה או לא לעבור דירה. מאיפה נובעת? ואם לא תהיה לך את ההתלבטות הזאת, תהיה לך התלבטות אחרת. לקנות ארון או לא לקנות ארון. לזרוק את הארון או לא לזרוק את הארון. להזיז את המדף או לא להזיז את המדף. תמיד תהיה איזה שאלה. על מה מבוססות כל השאלות? על זה שאת מניחה שיש לזה משמעות. שיש ארון, שיש פה, שיש שם. אבל אם אתה עמדי מול עצמך, אבל אם אתה עמדי, אבל נגיד שיש לך בראש מלא שאלות, מלא. אתה עושה סטופ. הוא הצליח לרקוד, נכון? אני אומר, תפסיקי לרקוד רגע. תעצרי את הריקוד, תעצרי. רק תנשמי. לא לשתות, לא לאכול, לא כלום. כאילו, תצמצמי את הפעילות. תחשבי לעצמך, רגע, מה אני בכלל בטוחה? אני בטוחה במשהו? עכשיו, כשאת שואלת את השאלה הזאת, זה סגר לך את כל השאלות. מי אמר מיכל שזה ככה? אולי זה לא ככה? אולי אני מדמיינת? אולי זה לא נכון? אולי זה הפוך? עכשיו, השאלות הן עושות לך עוד כאב ראש, כי אתה עדיין בשאלות, רגע, זה ככה, רגע, אבל מה אני... רגע, את אומרת, יש משהו שאני בכלל בטוחה בו? כאילו, מה אני בכלל לא יודעת? מה אני מבינה? כאילו, בפנימי, ואז את בעצם, כשאת מתבוננת, זה כאילו, את הולכת יותר עמוק מכל מה שאת יודעת. כאילו, לוקחת את... קחי את כל מה שאת יודעת, קחי את כל מה שאת רצים אותו בחבילה, מי אמר שזה נכון? את כל מה שאת יודעת, הכל, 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 הכל שאת קיימת, שזה, כל מה, שאיך קוראים לך, מי את, מה, שאת לא שם, כל הדברים האלה, קחי את כל המידע הזה, ואני שואלים את עצמך, האם אני בטוחה שזה נכון? האם מוכרח שזה נכון? מה התשובה תהיה? לא יודעת. לא יודעת. נכון? אם אולי גם לא, אז אני לא יודעת אם זה נכון או לא נכון. עכשיו, כשאת שואלת את השאלה הזאת באמת, אז זה בעצם לקחת את כל מה שאת יודעת ועשה עליו איקס. ואז עברת למחויב, לכלום. אז מה את יודעת? כלום. מה זה משום שאלה? לא יודעת, אז מה קורה? אני רוצה לשמוע מה זה קורה. התשובה היא פשוטה. ביום יום שיש לה שאלות, היא ממשיכה לשאול אותה, ממשיכה לתפקד אותה, ממשיכה לפעול איך שהיא חיה, אבל אני אומר לה, אל תצפי לתשובה מוחלטת. זה גם מה שהסברתי לא פעם, לבחור שם שמתעסק יום בזגן. אז לא תגיד לך פעם, אל תצפה לתשובה מוחלטת, כי אין תשובה מוחלטת. אתה אומר, איך אני בסוף אחליט, ככה או ככה? אין תשובה מוחלטת. כי תמיד כשאני אתן לך טיעון, אתה תגיד, ואולי זה לא נכון, אולי זה גם, תמיד יהיה משהו.
אבל אם אתה רוצה לצאת מהלופ, אתה אומר, רגע, אז איך אני אגיע לשקט נפשי? אם אין תשובה מוחלטת, איך אני אגיע לשקט נפשי? תשובה, קח את כל מה שאתה יודע, את הכל, הכל, כל מה שאתה בטוח בו, את כל האמונות שלך, את כל האמיתות שלך, את כל מה שאתה חושב שנכון, תשאל את עצמך, האם מחויב המציאות שזה נכון? אם אתה באמת תשאל את זה, אם כאילו תשאל את זה באמת, לא סתם כתיאוריה, רגע, באמת זה מי, כאילו, אתה לא תדע שום דבר. וכשאתה לא יודע שום דבר, אין לך שום שאלה. ואז אתה בחוויה הזאת של השום דבר, זה חוויה כל כך חזקה שאתה גם לא יודע שאתה שם. כאילו, אתה לא יודע שום דבר, פירושה אתה גם לא יודע שאתה קיים. ומי אמר שאני קיים? אולי לא קיים. אם אתה לא קיים, אז כל מה שאתה יודע לא קיים, בסדר? אם אתה לא קיים, אז אין שום שאלה. זאת אומרת, אבל אם אני בכלל קיים, אולי לא קיים, איך זה יכול להיות? לא יודע, לא יודע, אין לי מושג. אם אתה באמת לא יודע, אז נגמר השאלות. החוויה הזאת קיימת במקביל, בעיקרון יכול להיות שהוא יסתכל ויגיד, כן, היא עדיין קיימת, אבל את לא יודעת שאת קיימת. אבל מהצד שלך, אם את לא יודעת שאת קיימת, זה לא משנה שאני אגיד לך, הוא יסתכל וראה אותך. אני לא הייתי קיימת, לא אכפת לי שהוא יסתכל. הוא לא, גם הוא לא קיים. אם אני לא קיימת, אתה יכול עד מחר להגיד לי שהוא קיים. אני, כאילו, זה מבחינתי גם אתה לא קיים, כאילו אין איזה משמעות. יכול להיות שאני חושבת שאני קיימת, ואני חושבת אני מסביר במינונים, כמו שאמרתי קודם, השאלה כמה את מזדהה עם האחד הראשון. מה זה להזדהות עם האחד הראשון? איך מזדהים איתו? מה אמרתי? לא איזה תהליך לעשות שלו? מחויב האפשרי. האם זה מחויב? כך כל דבר שאתה יודע, מחויב שזה ככה? אני, נגיד, אתה אומר, אני רוצה להרוויח כסף. מחויב שאני רוצה את הכסף הזה? מחויב שאני רוצה את הזה? מחויב או אפשרי? מחויב אפשרי. הכל מחויב. נכון, לא, אבל אז תקצין את זה. מחויב שאני פה? מחויב שאני קיים? לא. עכשיו, אם תעשה איקס על כל המחויבים, באיזה איפה תהיה? בכלום, באחד. כן, אבל... הכלום זה לא אחד. בסדר. מה שאתה רוצה. טוב. בסדר, שאני לא לך, שלושה. תצביע. ואני עוד פעם חוזר באותה שאלה שלי. אתה מתעקש למצוא תשובה מוחלטת? לא תשובה, אני מסיר. לא, אתה. לפתוח את הדלת, הוא צערה, לא יודע מה, אני מקיש, אולי יקרה משהו. באמת. עם הפטיש. בוא נה, הבנתי ששום דבר לא מחייב אותי. בסופו של דבר, אלה אם כן, אני מחייב את עצמי, בגדול, כאילו, אם אני עושה את האפשרי כי אני מחויב. ואם אני אפרק את זה, שום דבר לא מחייב. אבל עדיין אני מתנענע בעולם. עדיין יש לי העדפות, עדיין אני רוצה את זה, קצת יותר מזה. עדיין אני הולך ימינה ולא שמאלה. אז מה השאלה? כלומר, הלב שלי עכשיו עובד לבד. זאת אומרת, אני רוצה כאילו לחדד. הלב שלי עובד לבד, אני לא אומר לו לעבוד. אבל עכשיו שאני כבר עושה את זה, אני עשיתי את זה. למה עשיתי את זה? איך אתה יודע? הנחה. יפה, זאת התשובה. איך אתה יודע שאתה לא מפעיל את הלב? נגיד, אתה רוצה שאני אעבוד עליך? אני מסביר לך שכל תשובה שאני נותן לך, אתה תשאל עוד פעם שאלה. התשובה היא, זה איך אתה יודע שמה שאמרת נכון? זאת הדרך היחידה. אין, אתה רוצה שאני אעבוד עליך? אני יכול לתת לך כמה תשובות שאתה רוצה. אתה רוצה שתלך תיאוריות? מה שאתה רוצה, איזה תיאוריות שאתה רוצה. אבל אתה משאל, ומי אמר שזה נכון? אז אני אומר לך שאם תשאל עכשיו ומי אמר שזה נכון על השאלה, שאתה לא תהיה לך את השאלה. אבל אני מבוצע מעצמי, כי לפחות אני יש לי משהו שאני יודע שפה זה הצבא הבקבוק שלי, ואותו אני רוצה לפצח, או לא להבין, או לוותר עליו, או להשליך אותו, או לקפוץ ממנו, או לפתור דרך. אני רוצה להסביר משהו. יש שתי נקודות מבט. יש נקודה מבט החוצה ונקודה מבט פנימה. בן אדם שיש לו שאלות, באינסטינקט הוא מסתכל לחוץ ומחפש תשובות. איפה התשובה? איפה התשובה? מה יעזור לי? נגיד שהוא לא מאושר, איך אני מאושר? מה אני צריך לקנות? מה אני צריך לעשות? מה אני צריך להיות? מה זה? החוצה. אני מסתכל פנימה. מי אמר בכלל שאני צריך להיות מאושר? אם הסתכלת פנימה, מי אמר שאני צריך להיות מאושר? אז אתה כבר מאושר. אם אתה לא רוצה להיות מאושר, אז אתה מאושר. אתה לא צריך לרצות שום דבר כדי להיות מאושר. אבל אני מסתכל על זה. אמרתי, מאושר טוב, נראה לי. זה אותו דבר בשאלות שלך. תתרכז, תתרכז. אתה לא מקשיב. תקשיב, מה שחסר לך בסיפור, אתה די טוב מבין. אתה די טוב מבין ש... לא משנה איזה תשובה, אני אתן לך תמיד תהיה שאלה. את זה אתה מסוגל להסביר לנו טוב, כי מניסיונך האישי. אבל אתה עדיין אף פעם לא הסתכלת פנימה למקום שאין שאלה. זה אתה מפספס בסיפור. אתה כאילו יכול עכשיו לתת פה הרצאה שלמה עם 1,000 דוגמאות, איך על כל תשובה תהיה שאלה. תראה, אתה רואה, אין דוגמה, אני אתן לך תשובה, אתן לך עוד שאלה, ואתה תן 1,000 דוגמאות כאלה. אבל מה שאתה לא מסוג, מה שעדיין חלש אצלך, זה ההבנה של אין שאלה. לא שאין תשובה, אין שאלה בכלל. הצד השני של המטבע, הקונטרסט השני. האין שאלה זה רק אם אתה מסתכל על השכל מבחוץ. על השכל מבחוץ. כאילו, שכל השאלות בשכל, עכשיו אתה הולך צעד אחד אחורה. האם השכל נכון? לא יודע. וזה סגר לך את כל השאלות.
עכשיו, מהצד שאתה מאמין שהשכל נכון, יש לך אין סוף שאלות ואין סוף תשובות, ושום תשובה לא מספקת, ושום שאלה לא מוחלטת, אתה אף פעם לא רע לך מדי, ואף פעם לא טוב לך מדי, אתה תמיד קצת רע, קצת טוב, קצת פה, קצת שם, קצת רע, תמיד. ומהצד של האין שכל, אתה בשלמות, אתה לא יודע שטוב לך, אתה לא יודע שרע לך, אתה לא יודע שום דבר. כן. כשאתה אומר כמובן, תשאלו יותר שאלות ויותר שאלות. זאת אומרת, בגלל שיש הרבה שאלות, לא אתה אומר, לא לשאול, ונגיד לי שאני לא שואלת, אתה אומר, כן לשאול? לא, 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 לא,
עכשיו, בן אדם אומר, אבל איך אני יכול, מה, אני אתכחש לזה שכואב לי הרגל? נכון? בן אדם אומר, אז מה, אני אתכחש לחוויה שלי? אני אתכחש לזה שאני בדיכאון, איך אתכחש? אז אני מסביר. ביום יום, אם אתה נאחז באמונות קטנות, אז איך תשתחרר מהאמונה הגדולה? אבל אם ביום יום, הדברים הקטנים, זה מחויב או אפשרי? זה מחויב או אפשרי? מחויב או אפשרי? אני בטוח שזה נכון, אני רק חושב שזה נכון. אם אתה עושה את זה מספיק פעמים, אז גם אם ממש כואב לך הרגל, אתה אומר, אני בטוח או לא בטוח. אוטומציה. ואז בעוצמה, כן, זה אינסטנטיבי, אז בעוצמה אתה יוצא מהלופ. כאילו, אם אתה כל החיים, יש לך אמונה, ונגיד מישהו אומר לך משהו, אתה בטוח שהבנת אותו, זה כבר עכשיו תוקף אותו, הוא אוהב אותו, לשני הצדדים. אז אתה נאחז באמונות שלך, נגיד שאתה מבין משהו, אוקיי, ככה זה. אם אתה נאחז באמונה שלך, אז עכשיו קשה לך לצאת. אז אם כואב לך רגל, אתה קשה לך לצאת מזה שכואב לך רגל. אבל אם כל מחשבה שיש לך, כל מחשבה ומחשבה, האם מחויב שזה נכון או אפשרי שזה נכון? עכשיו, זה לא אומר שנגיד שאתה הולך ברחוב, נגיד שעכשיו אתה נגיד נוסע לרחוב, דוגמה. עכשיו נשאל אותך שאתה בדרך, איך אתה יודע שאתה בדרך לרחוב? אולי אתה בדרך למקום אחר? אולי מפת כדור הארץ השתנתה? אולי שינו את כל הכבישים? עכשיו, מה אני בא להגיד? תמשיך לנסוע, אבל תדע שזה לא מחויב. כאילו, אתה ממשיך לחיות פה לפי האמת היחסית. זאת אומרת, באמת היחסית שלי, אני מניח ששם זה רחובות, שזה הרכב שאני נוסע. האמת אפשרית. אבל זה לא האמת מחויבת, אבל אם אתה אומר, מה זאת אומרת? מחויב ששם הבית שלי. אם לקחת את האפשרי והפכת אותו למחויב, אז יותר כיף לך. למה? כי אז אתה חווה יותר נפרדות, מהטוב. אבל גם יותר רע לך, כי אתה חווה גם את ההיפוך שלו.
אז מה אני אומר? עכשיו יש לך בחירה, אתה יכול להגיד טוב לי עם זה. אבל אני אומר שכשאתה נוסע, אבל מי אמר שאני נוסע? אולי לא נוסע, אולי אני פה מה זאת אומרת, אבל אני נוסע. עכשיו תזכור, אני נוסע, אני חווה שאני נוסע, אבל זה אפשרי ולא מחויב. ואני חי לפי האפשרי, אבל תזכור שזה לא מחויב. כאילו ביום יום אתה עדיין חי בסוף לפי האפשרי. אפשרי שאני חווה, כאילו אני חווה משהו, האם זה אמת או לא? אפשרי שזה אמת, ואני חי לפי האפשרי, אבל אני זוכר שזה אפשרי, לא שזה מחויב. ואז אם זה נמאס עליך, אז אתה אומר רגע, אבל זה לא מחויב, אז אולי זה לא אמת. מה הבנתם? את. לא, אז מה, מסיימים את החיים באפשרי? אני אומר, לא, אני אומר, תקשיבי על זה. לא, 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 לא הבנתי מה אמרת, לא הבנתי מה אמרת. איזה סיוט, מה זה? לא, סתם, אני צוחקת. קחי את כל הבעיות שלך, תשאל, מי אמר שיש בעיה? תקשיבי, לא משנה איזה בעיה יש לך, לא משנה מה הבעיה. את שואלת לך, מי אמר שיש בעיה? אם את באמת תשאלי את זה, מי אמר שיש בעיה, את בעצם חוזרת צעד אחד אחורה לפני שהייתה בעיה. נגיד, לא משנה מה הצרה שיש לך, אם אתה אומר, מי אמר שזה רע? אתה בעצם חוזר לפני הטוב והרע, אז זה גם לא טוב. אם אתה אומר, מי אמר שזה רע, אז גם אין טוב. אבל היא חושבת, היא חשבה שאני אגיד לה לא, היא חשבה שאני אגיד לה לא, ואז היא ניסתה ליצור לי קונפליקט, תגיד לי, רגע, אז אתה אומר שלא נגיע, אז איך אני אגיע? אז אני אומר, כן. אבל לא אתה אומר. אני חושב שהיא גם תרצה הפוך, אבל... לא משנה, בוא נגיד, בפשיטות, היא רוצה להיאחס במשהו. אז זו תפיסה, אז הכל אפשרי. אני תמיד צריכה לזכור. זה לא מחויב, זה אפשרי, זה אפשרי. אני לא צריכה לזכור, זה גם לזכור, אבל זה עניין של הבנה. הבנה, אוקיי. של אמת, של אמת, זאת האמת. אז מה... זאת האמת, זה לא לזכור את זה, זה באמת קרה. אז מה המחויב? את ענית את התשובה, לא, לא, את ענית את התשובה, מה אמרת? אז... מה המחויב? אז מה מחויב? מה מחויב? זאת התשובה. מה זה כלום? מה זה מה? מה? אז מה? מחויב. זה כלום. זאת הכוונה מחויב. זה רבי נחמן מספר. מה הבנת? שאלה מחויבת. רגע, מה הבנת? כלום. נכון. אבל כשאת מבינה את זה, אז את בטוחה בשום דבר, ועכשיו את חיית החיים. אבל אז זה נותן לך את השקט הפנימי. יש לך את השקט הפנימי, כאילו אתה בטוח בשום דבר. זאת אומרת, בבחינתך אין שאלה. סגור סופי. עכשיו, אחרי שאתה בטוח שם שלה, עכשיו תשאל מה שאתה רוצה, תלך, תרצה, תעשה מה שאתה רוצה. מה לגבי את החיבה? רגע, אז מה בכל זאת תלוי בי? זה יותר אבל... תעצרו, תעצרו, מה? זה גם אני אפשר. מוכנית גם. מה בכל זאת תלוי בי? אומרים, הכל תלוי בך. תלוי באף? תלוי באף? כן. האם תביני ש... את האחד או לא, זה תלוי בך. זאת אומרת, אם תגידי לעצמך את האמת, כן או לא, זה תלוי בך. אני אגיד לעצמי את האמת? עכשיו, לא משנה מה קורה לך. תלוי בך, האם תגידי לעצמך את האמת, שמה שאת מבינה זה רק אפשרי או לא, זה תלוי בך. למה זאת אומרת? שאם את מבינה שזה אפשרי, אז את יוצאת מהטוב והרע. את שואלת את עצמך בסוף השיחה, מה תלוי בי? מה אני עושה? תשובה, לברר את האמת. האם מה שאני חושבת, האם מחויב שזה נכון? כן או לא. יש לך דברים שאת חושבת שהם נכונים? אני שואלת לך. יש דברים שאת מאמינה שהם נכונים? יש דברים שאת מאמינה שהם נכונים?